La rentrée parlementaire en Israël a été particulièrement mouvementée ce lundi. Le président Shimon Peres, le premier ministre Ehud Olmert et le chef de l'opposition Benjamin Netanyahu ont évoqué à tour de rôle les grands défis auxquels l'État hébreu devra faire face, à commencer par la menace iranienne, puis la poursuite des négociations israélo-palestiniennes en marge de la tenue de la conférence de paix d'Annapolis fin novembre prochain, mais également l'éventualité de voir partager la capitale israélienne dans le cadre d'un accord de paix entre Israéliens et Palestiniens. Et bien entendu, les tirs incessants de roquettes palestiniennes sur les localités frontalières avec la bande de Gaza. Et c'est la présidente de la Knesset, Dalia Itzik, qui a ouvert la session d'hiver par une marque de soutien aux habitants de la localité martyre de Sderot. ביום הזה אנחנו גם נושאים את מבטנו לשדרות וליישובי עוטף עזה. 7 שנים הופך ירי הקסאמים את חייהם של אנשי שדרות ויישובי עוטף עזה לקשים ביותר. אין להשלים עם המצב הזה. לא נוכל להסתפק בהבעת הזדהות עם התושבים החשופים לירי. שדרות איננה נשברת, אני גאה בה, אולם אסור שנמשיך לעמוד חסרי אונים מול המצב המתמשך. זכותנו המלאה להשתמש במלוא העוצמה כדי לשתק את הטרור, כי שדרות היא אנחנו. Ehud Olmert a également évoqué les tirs de roquettes palestiniennes dans son discours de politique générale. Selon lui, ces attaques sont insupportables. ההתקפות הרצחניות מגבול עזה של החמאס והג'יהאד האסלאמי הן בלתי נסבלות ואין לנו כוונה להשלים עימן. Au sujet des négociations avec l'autorité palestinienne en marge de la tenue de la conférence de paix d'Annapolis le mois prochain, le Premier ministre Ehud Olmert se veut particulièrement clair. ההנהגה הפלסטינית היום איננה הנהגת טרור. אני נחוש ונחרץ ברצוני לתת תנופה וסיכוי למהלך מדיני מהותי בשותפות עם נשיא הרשות הפלסטינית אבו מאזן. Pour le chef de l'opposition Benjamin Netanyahu, les négociations de paix entre Ehud Olmert et Mahmoud Abbas ne sont que la répétition des erreurs du passé. שלום אמיתי יתאפשר כשיקום מנהיג פלסטיני שמתכוון ומסוגל להביא את עמו לשלום. כמה פעמים, רבותיי, אפשר לחזור על אותה טעות, על אותו עיוורון מדיני. L'artisan des accords d'Oslo de 1993 tente de replacer les pourparlers israélo-palestiniens au cœur d'une dynamique bien plus optimiste. המשא ומתן המתנהל בין ראש הממשלה אהוד אולמרט ובין ראש הרשות הפלסטינאית חיוני שיעלה יפה. שכן הוועידה המתוכננת עשויה להיות פתח להשגת הסכם שלום. Si la vedette de cette rentrée parlementaire est le plan de partage de Jérusalem proposé par le vice-premier ministre Chaim Ramon, Netanyahou entend de son côté le replacer au cœur de l'actualité proche-orientale. מסירת חצי ירושלים לידי החמאס תביא לכך שאי אפשר יהיה לחיות גם בחצי השני של העיר. כיצד, אני שואל אתכם, יחיו בשכונות היהודיות בירושלים, בנווה יעקב, בפסגת זאב, ברמות, ברובע היהודי בעיר העתיקה, שהחמאס ישלוט בבתים מעבר לכביש? השכונות הללו יהפכו למובלעות, לאיים בים של החמאס. Mais c'est le très médiatique et très controversé président iranien Mahmoud Ahmadinejad qui a occupé le devant de la scène rhétorique lors de cette rentrée parlementaire. Là, le consensus règne, bien entendu, bien que le Premier ministre Ehud Olmert, de manière tout à fait surprenante, ait préféré garder le silence autour de la menace iranienne. היעד העליון שלנו בתחום הביטחון הלאומי היה ונשאר למנוע מאיראן להתחמש בנשק גרעיני. בזמן שנותר עלינו להשפיע על מנהיגים ודעת הקהל בעולם שיפעלו במשנה מרץ ובתקיפות נגד איראן, כולל בכיוון של סנקציות כלכליות הרבה יותר חריפות, הרבה יותר מכאיבות ממה שראינו עד כה. Et le président Pérez d'espérer qu'un nouveau Churchill apparaisse pour stopper le dirigeant iranien comme l'ancien premier ministre britannique avait arrêté Adolf Hitler. אני תקווה שהכזף של המנהיג לא יצלח לזרות חול בעיני העולם ובמוקדם ובמאוחר יקום צ'רצ'יל חדש או צ'רצ'יל קולקטיבי להציל את העולם בטרם יאחר את המועד. Oui, cette rentrée parlementaire a été singulièrement tempétueuse. Les problématiques auxquelles devront faire face les députés israéliens sont nombreuses et inquiétantes. Mais en premier lieu, c'est sur les épaules du Premier ministre que repose pour le moment, en tout cas, l'avenir de l'État hébreu.